התחלה, קאט, יאללה. אוקיי. מי שראה את התפוז המכני יודע איך הם מכתירים אידיאולוגיה. פה בבית משפחת שטורחן פוקר יש לנו שיטות אחרות. בעזרת ליטוף ומילות עידוד, ככה אנחנו גורמים לצאצאים לדעת מה נכון לחשוב. כמובן בייצי אדם חופשי, הוא יכול לחשוב מה שהוא רוצה. אבל אנחנו פה ננסה. אז ברוכים וברוכות הבאות לפינת החדרת אידיאולוגיה בעזרת מסאז'. יהודים צריכים מדינה. השיעור נגמר. הוא אמר, עזבי אותי, אני פה פלסטיני.